הייתה לי בעיה ברגליים שלא הייתי יכולה לעמוד ולא ללכת. היום, תודה לאל, אני רצה, לא רק הולכת. הכאבים נעימו, הכל. היית בטיפולים אצל הרופאים? הייתי בטיפולים אצל הרופאים, והרופאים אמרו שאין, את צריכה לחיות עם זה וזהו. תגידי בכמה מילים את אומרת על אורן זריף, איך הגעת ואיך המצב היום? הגעתי ממש במצב שלא הייתי יכולה לעמוד על הרגל, לא הייתי יכולה לקום, לישון בלילה. כל ערב הייתי הולכת לישון עם כאבים. היום, תודה לאל, אני ישנה כמו תינוקת. ואני אבקש ממך גם את האישור להשתמש בחומר המצולם ובתמונות לכל מקום שימצא לנכון, בסדר? בסדר. תודה רבה, מאשרת. תודה גם לך. תודה. אני מאוד מאשרת.